שלום לכם. אם מוכר לכם המצב שמשכורת של חודש מספיקה רק לשבועיים, אם אתם מתוסכלים מהמינוס שהולך ותופח, אם אתם לא יודעים לקרוא את דוחות הפנסיה שאתם מקבלים, וגם מבולבלים מחלופות המשכנתה שמציע לכם הבנק, הסדנה שאני מציעה לכם יכולה להיות לכם לעזר רב. אפשר ללמוד להתנהל אחרת, כדאי ללמוד להתנהל אחרת. הסדנה, בת 4 מפגשים, תיתן לכם את כל התשובות שאתם צריכים על מנת לצאת מהמינוס, להכין תקציב שמתאים לכם על פי חוקים וכללים שנלמד בסדנה ולעמוד בו, להבין איך לקרוא ניירת שמגיעה אליכם, ולהתחיל לחיות בלי דאגות, בלי טלפונים ממנהל הבנק, עם יעדים מוגדרים ומתוכננים ועם רווחה כלכלית. אני יפעת ברט, יועצת לכלכלת המשפחה. אם מעניינים אתכם פרטים נוספים ואתם רוצים להירשם, לחצו על הקישור שלמטה. להתראות בסדנה ושיהיה לכם יום נהדר.